תפארת ישראל. פרק ו'. נושא הפרק ו', ז', ח', ט', מה טעם המצוות? והוא פותח בשאלה, בקושיה. יש בבני אדם והם אנשי חקרי לב, הולכים לדרכי הפילוסופים, חוקרים מדעתם, משכלם, על כל הדברים. יש יהודים שחוקרים כל דבר בצורה פילוסופית. למהר"ל רואים מהסגנון שהוא מתנכל להם, וכן בכמה מקומות הוא מתנגד לפילוסופיה. הפילוסופיה עניינה לפתור בעיות רוחניות, מוסריות, אמוניות, בדרך השכל. המהר"ל אומר לו, צריך לפתור על פי דבר השם. מדעים, ודאי דרך השכל. מתמטיקה, פיזיקה, וכן הלאה. צריך כל דבר להוכיח. גם התורה לא מלמדת אותנו. משפט פיתגורס או דברים כאלה. אבל עניינים רוחניים מוסריים על פי השם ולא על פי הפילוסופיה. לכן הוא לא מסכים עם נגיד השיטה של מורה נבוכים וכן הלאה, לנסות להוכיח דרך השכל. לא. חבל על הזמן, חבל על הכוח. אלא, אז מה נעשה עם אנשים? נלמד אותם אמונה. זהו. גם רבי יהודה הלוי חולק על הפילוסופיה. אומרים לו, אבל אריסטו אמר אחרת. הוא עונה. נו, מה אתם מצפים ממנו? הרי הוא לא זכה לנבואה. אז הוא עושה מה שהוא יכול. זהו. שמה תאמר שרבי יהודה לוי לא ידע פילוסופיה? הוא ידע. חלק החמישי. תראה, כל פעם אתה שואל אותי פילוסופיה, פילוסופיה, ואני דוחה אותך בקש. בסדר, אני מוכן לבוא לקראתך. חלק חמישי, בתור נספח, קצת לדון מבחינת הפילוסופיה. מה שנקרא בגמרא לדידך, לשיטתך. אני לא צריך את זה. ולא צריך את זה. אבל אתה כל פעם שואל, בסדר, נבוא לקראת. פירוש הספר כוזרי, א', ב', ג', ד', ואיפה חלק ה'? בתוך חלק ד', לכן קצת יותר שלם. אבל הוא לא חלק לחוד. גם רבי נחמן לתחום דברי הפילוסופיה. צריך מתוך אמונה. גם רבי הרב ציודה. אמונה. איך נבנה אמונה? על ידי אמונה. אמונה באמונה.
לא על ידי הוכחות פילוסופיות או הוכחות. מתמטיקה, פיזיקה, כן, כן, ודאי. לא אמונות תפילות, כן. יש שם הרבה בין. עניינים של אמונה צריך להוכיח, וענייני מדע יש להם אמונות. מה זה אפשר לאמונות? צריך להוכיח כל דבר. אמונה. אמונות, תפילות, רפואה, חלופית, שטויות. זה אין הוכחות מדעיות. מה הוא עונה לי? מדע זה לא הכל בחיים. ודאי מדע זה לא הכל בחיים. אמונה בשם זה לא מדע. אבל מה אתה מכניס שם? צריך להבדיל. אמונה זה נושא א', מדע זה נושא ב'. זה שיטות שונות. שני. מה אתה מדבר? מידה מי? זה דומה. אז יש כמה מקומות מאוד חריפים של הרמח"ל, של המהר"ל, כגון בפירושו דרך חיים על פרקי אבות, פרק חמישי, שבעה דברים נבראו בין השמשות, מביא דברי הרמב״ם, חולק. וספר באר הגולה בסוף, חולק על רבי עזריה מן האדומים, חולק על הרמ"א, כי הרמ"א כתב ספר תורת העולה, אומנם הוא לא מזכיר את השם, הרמ"א. הוא אומר, איש אחד יש בפולין, בספר תורת העולה, הרמ"א, מזהה את הפילוסופיה עם חוכמת הקבלה, שיש דברים מקבילים, המהר"ל דוחה בכל פעם. אפשר לתקן ולומר, זה לא שהוא חולק על הרמב״ם, הוא חולק על מורה נבוכים. כי בספרים אחרים של הרמב״ם, הוא לא מביא הוכחות פילוסופיות, אלא כל אמונה אמונה. אלא הרמב״ם כתב מורה נבוכים בשביל אנשים, שזה מה שמדבר עליהם. והמהר"ל לא מסכים עם זה? לא. גם האנשים האלה לא צריך להיכנס למגרש שלהם. אתה נכנס למגרש שלהם, אתה מסתבר. אלא תזמין אותו למגרש שלך. משל למה הדבר דומה? התחלת ספר הכוזרי. אני מתעניין, אני רוצה להתגייר. תסביר לי דברים, בבקשה. אני מסביר לך, אתה נכנס אצלי בבית. אני מסביר לך דברים שלי. אתה לא רוצה לקבל. אתה לא חייב, אתה לא חייב להתגייר. אני לא חייב למצוא חן בעיניך כדי שתתגייר ולשכנע אותך. לא. אני מסביר לך יפה יפה מה שיש אצלנו. אתה רוצה, תבוא, תבוא. זה המשל של הגר. רבינו הרב סידור אומר משל. מסכת שבת בהתחלה. הבעל הבית בפנים, אני בחוץ. הושיט בעל הבית את ידו לחוץ, הושיט אני ידו בפנים. הרמב״ם, הושיט בעל הבית את ידו לחוץ. הוא מדבר במושגי חוץ. ספר הכוזרי, הושיט אני ידו בפנים. הוא מדבר במושגי פנים, מכניס ידו. לכן המהר"ל שולל את החוקרים, אנשי חקרי לב, המכונים אצל רבי נחמן המחקרים, ואז למה הוא מסיר את המחקרים?
הוא מזכיר את הקושיה של המחלה. הקושיה צריך לענות. מה זה משנה אם מי שאמר את הקושיה? זה מחקרים או לא מחקרים? והוא מביא מה שאומרים המחקרים כדי לדחות על הסף. על מה מדובר? אז מה אומרים? אז הוא מזכיר את המחקרים. לפעמים הוא אומר חקרי לב, לפעמים הוא אומר פילוסופים, לפעמים הוא אומר חכמי המחקר, לפעמים הוא אומר אנשים הרוצים להתחכם על המציאות ובסדר שלו, ולעומת זה, ואנחנו תלמידי משה רבינו. המחקרים, ואנחנו תלמידי משה רבינו. אז הם חוקרים מדעתם ושכלם על כל הדברים. הבעיה זה כל הדברים, חלק מהדברים, ודאי. מה הם אומרים? תמוע ביניהם מאוד מניין המצוות המעשיות, שיזכה אדם הצלחה נצחית בעולם הנבדל על ידי המצווה שהיא גשמית. למה יש מצוות גשמיות? ציצית, תפילין, שבת, כשרות. הרי המטרה זה להיות אחוזים בנצח, בעולם הבא. בעולם הבא אין מצוות מעשיות. אין גוף. אין אכילה ואין שתייה, וצדיקים יושבים במטרותיהם וראשיהם ונהנים מסביב השכינה. העולם הבא, כלומר עולם הנשמות, זה עולם בלי גוף. אז אם אתה רוצה להגיע לעולם הנשמות, אתה צריך להיות נשמתי. איך אתה נשמתי? לימוד תורה, תפילה, דביקות בשם, אהבת הזולת. זה דבר נשמתי שאתה יכול לקחת איתך שם. אבל מה זה כשרות? איך כשרות מכינה לעולם הבא? הרי שם לא אוכלים. ושבת, אין שבת. וציצית, אין בגדים. אין נשמה. מה זה כל המצוות הגשמיות? זה הקושיה של המחקרים. מה יועיל המעשה הגשמי אל הנפש לקנות? ואמרו כי מה יועיל מעשה הגשמי אל הנפש לקנות על ידי זה שתחיה נצח בעולם הנבדל, במקום שאין שם מעשה גשמי. נבדל הכוונה מעל העולם הפיזי, ביוונית נבדל מטאפיזי, פיזי, מטאפיזי. והרי העולם הבא, מסר דרכות י"ז עמוד ד', אין בו לא אכילה ולא שתייה ולא פירה ורבייה, אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם וחושב ונהנים מזיו השכינה. אז אתה צריך, כדי להכין את עצמך לעולם הבא, להרגיל את עצמך ליהנות מזיו השכינה. המחקרים, חולק על הרמב״ם, גם בהקדמה השנייה של גבורות השם, על הרלב"ג. הרלב"ג הוא כזה תלמיד תקיף של הרמב״ם. גם שם, והרי הרלב"ג אומר, איך האדם מגיע לעולם הבא? על ידי השכל הנקנה. יש שכל, שאדם נולד עם שכל. ומה אין שכל? אדם יש שכל. זה שכל שיש לו מלידה. טוב, זה כולם יש לו שכל מלידה. לא בגלל שיש עולם הבא. על ידי מה יש שכל
זה ראש עולם הבא, על ידי שכל נקנה. מה זה שכל נקנה? דברים שלמדתי. זה מה שנשאר לי בעולם הבא. אז תלמד הרבה. כמובן, הרלב"ג לא מתכוון לומר שאני לומד הרבה ואני לא מקיים. כמו הבדיחה. אתה יכול לעזור לי לסחוב את השולחן. אתה לא רואה שאתה מפריע לי. אני כותב עבודה על חסד. זה לא שכל נקנה. אבל אם זה שכל נקנה, אז בשביל מה אני צריך? כשרות בשבת. כמובן, זה גם טענות הרפורמים. אחר כך הרפורמים לא רק טענו, אלא עשו כך. מצוות מעשיות זרקו. ללמוד, להתפלל, בן אדם לחברו. אמר רב רפורמי לרב דוד צבי הופמן אולי, אתם יהודי בטן, בטן, אוכלים, באוך יודן, אנחנו יהודי רוח, גייסט יודן. הוא ענה לו, לא ידעתי שאתם לא אוכלים. סיפורים. ודאי שהוא אוכל, אז אם אותה אוכל, אז הרי יכולים בקדושה. גם הנוצרים מחקו את המצוות המעשיות. הם אומרים, אתם יהודים על פי האות הכתובה. אנחנו יהודים ברוח. כתוב לעשות ברית מילה, אז הנה, לוקחים שקים וחותכים. צריך להבין את הרוח, צריך למול את הלב. אתם רואים, לומדים, אתם היהודים, שאסור לשים בפה אוכל כזה וכזה. לא חשוב מה שנכנס אל הפה, חשוב מה שיוצא מן הפה. כלומר, לרוקן את התורה ולהפוך את התורה למשל. כמו שאומר הרמב״ם, בהלכות מלכים, פרק י' א' הלכה ד', שהנוצרים אמרו, התורה זה משל. זה לא כפשוטו. היהודים, שטחיים, ילדותיים, חשבו את זה כפשוטו. הכל בנים זה קושיין, הפילוסופיה. יותר מזה הם עצמיים, קושייה בית. כאילו היו המצוות כולם תכונות טובות בנפש, האדם, כמו מצוות צדקה ומצוות לא תשנא את אחיך לבבך ולא תעמוד על רעך. וכיוצא בהם מן המידות הטובות של תכונות טובות בנפש העושה. אפשר לומר זה מכל מקום יקנה אדם על ידיהם תכונות טובות ומתרחק מן הרע. אוקיי, אנחנו מוכנים, אומרים, פילוסופי, לקבל שמצוות בן אדם לחברו זה מכין לעולם הבא, כי זה בונה אצלך מידות טובות. אמנם בעולם הבא אין חמור רעך ואין צדקה, אבל יש לך מידה טובה. את המידה טובה לקוח אתה לוקח איתך לעולם הבא. זה, הם אומרים, אנחנו, אפשר לומר, מכל מקום, אפשר לקבל. ונאמר, כי השם יתברך נותן שכר טוב למי שנמצא בו הטוב, הוא משלם רע, לא עושה רע. יש לך לב טוב, תקבל טובה. אתה עושה רע, תקבל עונש. זה מוכנים לקבל. מידות טובות. גם הרפורמי. כל הצד בתורה בין אדם לחברו מוכנים לקבל. אבל לא כשרות דברים כאלה. אבל משוות שעטנז, איך זה עושה לך מידות טובות? וכילי עזראים. אבל זה אפשר לתרץ, כי אתה שומע מה שהם מדבר. כן, אבל מה זה קשור לעולם הבא? איך זה מכשיר אותך לעולם הבא? וכילי עזראים, ומצוות שחיטה מן הצוואר ולא מן העורף, ובמקדש מליקה מן העורף ולא מן הצוואר.
לשחוט, צריך לשחוט מהצוואר קדימה, ולא מהצוואר אחורה. ומליקה, מלק את העוף, הפוך. אם אתה מולק מן הצוואר, פסול, אם אתה מולק מן העורב, כשר. מה, למה, למה? אפשר להתעקש, צריך לשחוט, ובעדינות שלא יכאב, זה בסדר. אבל מה זה קשור מן הצוואר ומן העורב? מולק, שוחט. אין בזה שום קשר לעולם הבא. למה נאסר שחיטה מן הצוואר ואם מן העורף? אם מן העורף הוא מעשה רע, למה נאסר שחיטה מן הצוואר במקדש? ואם מן הצוואר הוא טוב, אם כן למה במקדש נמצא אופקו? מה זה מתחלף בבית המקדש? אז מה עשו החוקרים? והנה הם חתרו דרכים הרבה לתת סיבה וטעם כפי דעתם. לכן הם עסקו בטעם המצוות. כדי להסביר בכל מצווה, טעם הגיוני. והמהר"ל אומר לו, לא לחפש טעם המצוות. לא, לא. אז למה עושים מצוות? כי השם אמר, הוא לא יודע מה שהוא אומר. אני רוצה להבין, תרצה. ואתה חושב שאתה יכול להבין? בעל גאווה, מנופח אחד. אתה יכול להבין? אתה לא יכול להבין. אלא השם גזר, נקודה. אז מה? סתם ככה נעשה? סתם ככה. השם לא יודע כלום. אתה יודע הכל. יירגע, יירגע. יאמר המהר"ל בהמשך. אבל הם מחככים. הם רוצים להבין הסבר כמו שיש הסברים במדע. הסבר טבעי, הגיוני, רוצים הסבר. אבל הם טועים. אומר מהר"ל. גם רבי יהודה הלוי אומר, הם טועים. מה אתה מחפש טעם המצווה? אתה חושב אתה יכול להבין? ויודע תורה, אליהם בלבד, דילגתי. הנה הם חתרו דרכים הרבה לתת סיבה וטעם כפי דעתם, אשר הוא רחוק מדרכי התורה ומדרכי החכמים. אבל זה לא מה שהתורה חושבת. ולא זה מה שהחכמים חושבים. הם חושבים שאתה לא יכול להבין טעמי מצוות. אבל כתוב ששלמה המלך ידע כל טעמי המצוות. חוץ מפרדו, ידע טיפה. טיפה תמיד אפשר. אתה מבין אלקטרוניקה? כן, הנה, יש לי מכשיר פה, לוחצים. כן, כן. אתה חושב בגלל שאתה יודע ללחוץ, אתה כבר מהנדס אלקטרוני? הוא יודע טיפה, בוא לא לוחצים על הכפתור הזה. ויודע תורה, אליהם בלבד, נגלו מצפוני החוכמה והאמת. יודע תורה, הם יודעים את הסודות של המצוות. אבל אמרת שאי אפשר לדעת. לא אמרתי שאי אפשר לדעת. אמרתי, אפשר לדעת בעזרת שכל אנושי, אבל על ידי נבואה ורוח הקודש וחכמי הרזים, כן אפשר לדעת. כי השם יודע והוא מסר לנו. זה סתרי תורה. ורב יהודה הלוי, הוא ידע סתרי תורה. כן! היה בעל רוח עליון. והרמב״ם ידע סתרי תורה גם. לא בספרי סתרי תורה שלא הגיעו אליו. אבל בקדושתו העצומה, ענקית, הוא כיוון לדברים עמוקים של חכמי הרזים. על כל פנים, אדם,
לא יכול לדעת את זה לבד, אלא נגלו על ידי ריבונו של עולם. סיכום, החוקרים אומרים, מקשים קושיה, איך המצוות הגשמיות, איך יש להם ערך עולם הבאי, ומה אלה מצוות אדם לחברו אבל לא השאר. ג' כתוצאה מזה הם חיפשו תמי מצוות. ד' זו לא דעת רבותינו בתורה, אתה לא יכול להבין בשכלך תמי מצוות. ה' אבל אתה יכול לקבל תמי מצוות בגילוי שמיני, זה כן, אמא שלו מוסר לך. הבנו את זה. ואף, אבל מה עם הקושיה? הגשמי, מצוות גשמיות. מה זה קשור לעולם הבא? ומה עם הקושיה השנייה? מידות טובות לאדם לחברו, זה עושה לאדם טבע טוב. אבל איך המצוות האחרות? ואף, כי מן הראוי שלא להשיב על שאלתם כלל. זה לא, איך אומרים, זה לא שווה תגובה. למה זה לא שווה תגובה? לך זה לא שווה תגובה. כי אתה מאמין בתורה הקדושה, אבל הוא, מבחינתו, הוא שולי של הטובה. הוא כזה. הוא חקרן. אז הוא רוצה תשובה. אסביר לך. כי דבר זה, מה שרוצים לתת סיבה מחייבת בכל הדברים, מצווה זו, מצווה זו, סיבה שמחייבת. אילו היינו רואים שנתנו לנו סיבה בכל הדברים הטבעיים הפחותים מאוד, היה מוטל עלינו לתת לב על שלתם. דברים טבעיים, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, אתם יודעים? אתם יודעים לתת תשובה? אתם יודעים למה יש חוק הכבידה? הנה, הנה. כן, אבל למה? למה? זה מושך. למה זה מושך? זה מושך כי זה... כי זה מושך. עובדה, זה מושך! אני יודע, זה מושך, לא צריך לשמדה, שמתי לב, זה מושך. איך זה מושך? יש חוטים? יש משהו? זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה לא לדעת למה זה מושך, אלא איך זה מושך. ואתה יודע למה העץ הזה, הלשד עולה? לעלים למעלה? איך הוא עולה? לחץ שורשים, עשינו חשבון שלו, קפילריות, לא יודעים איזה קפילריות, נימיות, נכון? אני שם צינורית קטנה במים, זה עולה טיפה בתוך הצינורית, עשו חשבון זה לא. אז איך? יש עץ גבוה, אני יודע, של 50 מטר, איך זה עולה למעלה? לא יודע, עובדה זה עולה, יש כוח. אתה לא יודע להסביר על העץ שמולך. ואתה שואל אותי, עד שאת נעץ וזה, איך? אתה רואה גם בעולם שלך, וזה אנחנו מסכימים, שפיזיקה הכי מייצר לך, ואתה יודע להסביר. אתה יודע למה האטום לא מתפוצץ? הרי באטום, בגרעין של האטום, יש פרוטונים, עם בעלי מטען חיובי. אז אם כולם בעלי מטען חיובי, הם דוחפים אחד את השני, אז למה הגרעין לא מתפוצץ? הנה, אתה רואה? לא מתפוצץ. יש כוח שדוחק. אפשר לדעת
מה זה הכוח הזה שדוחים? זה נקרא הכוח החזק. אבל זה לא יוצא לפי החשבון. הכוח החזק והכוח החלש. אפשר לדעת מה זה הכוח החדש והכוח החלש לא יודע? לא יודע, עובדה זה קיים. שכוח, קוראים לזה מכוח קושיה. יש קושיה, זה לא מתפוצץ. אז יש הכוח החזק. רגע, יש שאלה. אם יש כוח החזק שדוחק, למה זה לא הכל נעשה קווץ' כי יש הכוח האלקטרומגנטי וזה בדיוק אותו דבר. שכוח. זה בדיוק אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר על מיליארדית. אם לא הכל היה מתפוצץ, הכל היה קורס. תגיד, אתה מצחיק את אגד? אתה לא יודע איך האטום הקטן, זה קטן. אני לא שואל אותך שאלות גדולות על עץ, כי זה גדול, אבל על אטום אתה לא יודע. אתה מבלבל במוח על הסודות של המצוות של הקדוש ברוך הוא. אז ירגע. אני לא חייב לענות לך. קודם תענה לשאלות שלך. כשתגמור כל השאלות של הפיזיקה ושל הכימיה, נדבר. והרפואה, אתה יודע הכל? לא, לא בדיוק. כן, שמנו לב, יש חולים, ואתה לא יודע לרפא. אז תבדוק למה הוא חולה, ותרפא. אני לא יודע מה הוא חולה. יש לו סרטן, תאים מתרבים. אתה יכול לומר לי למה תאים מתרבים? לא יודע. אז אולי רגע, אל תבלבל לי במוח. תטפל בחולים, שלא ימותו. ותגלה למה, גם זה אתה לא יודע. אני חייב לענות לך על זה, טול קורה מבין עיניך. אילו היינו רואים שנתנו לנו סיבה בכל הדברים הטבעיים, הפחותים מאוד, פחותים, דברים נמוכים, שפילים, עולם הטבע, לא עולם הרוחני העליון. היה מוטל עלינו לתת לב על שאלתם. ואם כי הבדל יש כגבוה שמיים מעל הארץ, כי הדברים הטבעיים הם בארץ, והתורה לא תימצא אף בשמיים, כי הם בעולם העליון. גם אם הייתם נותנים תשובות לכל העניינים הפיזיקליים, זה לא מכריח אותי לתת תשובה על המצוות, כי זה ארצי וזה שמימי. זה לא שמימי, זה על שמימי. זה מעל המלאכים, זה מעל הרוחניות. אז גם זה לא הייתי חייב לענות לך. מעל השמש. הימלות תחת השמש, מעל השמש. גם אז לא הייתי חייב לענות לך. אבל מכל מקום היה מוטל עלינו לתת לב על השאלה. אז הייתי מקשיב לפחות. אם היית יודע לענות על השאלות שלך. אבל אתה לא יודע. אז אני צריך לענות לך. אני צריך להקשיב לך. תטפל בחנות שלך ולא בחנות של אחרים. אבל זה מנופח אחד, חושב שיודע את הכל. מעצבן. לכן, אני לא חייב לענות לך. אני אענה בכל זאת, שאתה יהודי, אבל אני לא חייב לענות. אחרי אין הדברים כך, כי הדברים הטבעיים, כמו בעלי חיים, ואף הצמחים, אין נותנים לנו סיבה וטעם, גם בביולוגיה, בבוטניקה, ובעלי החיים, אתה לא יודע להסביר. אמנם מאז המהר"ל הרבה הרבה התקדם, אבל גם היום לא יודעים. כי איך יעלה על הדעת שיתנו סיבה מספקת לכל בעל החיים? ואם בכלל זה אפשרי לתת הסבר? מספר גידיו ובריו. אתה יכול להסביר לי למה יש לו שתי רגליים? היה יותר נוח שלוש? ארבע? מה, אני יודע, זה ארבע רגליים? כן, אבל לא. יותר יציב, ארבע רגליים. אבל זה לא הולך. אז זה לא הולך. והבהמה היא לא הולכת על ארבע רגליים? ויש חרקים, עשרים רגליים. למה יש ארבע רגליים? למה שתי ידיים? למה לא ארבע? יותר נוח ארבע.
יד אחת אתה מחזיק תינוק, יד שנייה אתה מאכיל אותו, יד שלישית אתה מתלבן, יד רביעית אתה עושה כביסה. שישה ידיים, שמונה ידיים, למה? ולמה לא יד אחת? אי אפשר לתפקד יד אחת, אי אפשר לתפקד. קצין אחד נפצע, איבד יד, זרקו אותו מן הצבא, עשה משפטים, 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 נחזור לצבא. אמרו לו בבית משפט הצבאי, מה יחזיר לכם יד אחת, אני אלכם. איך תדרוך נשק עם יד אחת? תביא! לקח את הנשק, עשה, ודחך עם יד אחת. אמרו לו, תחזור. והוביל, ונסע שוב קצין והוביל את היחידה. אז אפשר, גם יד אחת. ולמה שתי עיניים? למה לא ארבע? בשביל המורה, שתי עיניים אחורה. ולמה העיניים קדימה? למה לא כמו הציפורים בצד, אז הם רואים 135 מעלות? למה? ולמה לא שתיים קדימה, שתיים אחורה? נו מה, זה קמצן? אבל שתיים זה טוב. ולמה לא עין אחת באמצע כמו הקיקלופים? אתה לא יודע להסביר. ולמה יש לך שערות על הראש? למה אין לך שערות כל הגוף? כמו הקופים? מה זה, זה לא יפה, זה לא, למה זה לא יפה? אם ככה זה יהיה, זה יפה. חוסר בגדים, חמים בחורף. לא, אני, יותר יפה אדם בלי שערות. אז למה יש לך שערות על הראש? הראש זה יפה, אה? למה על הזקן? גם זה יפה. אם זה יפה, למה לנשים אין? כי לנשים זה יפה בזקן. לך, לך! אתה לא יודע כלום. התרגלת, אז אתה אומר זה ככה. ולמה אף הוא בולט, אז במריבות אף זה להחזיק את המשקפיים. לך, לך. גם זה אנחנו לא יודעים להסביר. דיעבד, אומרים, טוב שאף הוא בולט, אפשר לשים משקפיים. ולמה יש לך תוספתן? אחר כך אתה מקבל דלקת תוספתן. מה התועלת של התוספתן? קשה להסביר. ולמה יש לי כאבים בעמוד השדרה התחתון? איך קוראים לזה למבגו, נכון אנשים? מה? כן, עצם הזנב, אבל אין לי זנב. פעם היית קוף, אין לך זנב. אבל עכשיו אני לא קוף, אין לי זנב. לא, אין לך זנב, נשאר עצם הזנב. שקויה. אז אם אפשר להיפטר מהזנב, אולי אפשר גם להיפטר מעצם הזנב. משביל מה אני צריך עצם הזנב? אחרת יש לי כאבים באגב התחתון. אתה גם לא יודע למה זה ככה ולמה זה לא אחרת. איך יעלה על הדעת שיתנו סיבה מספקת בכל בעל חי? מספר גידה ובערה בכל אחד, סיבה בתור המיוחד. ולמה, למה הצ'יטה הוא רץ מהר ואתה רץ לאט? ולמה הזבוב הוא לא רואה ברור ואתה רואה ברור? ולמה הדג? פעם דיברנו, בעל חיים הזה רואה עם פרה אדום ובעל החיים הזה רואה את הסגול ואנחנו לא, למה? למה, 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 ככה זה? מה, שקויה. וכל אחד סיבה בתור המיוחד וכן הצמחים, למה הצמח הזה הוא ירוק, והצמח הזה יש לו פרחים אדומים, וזה פרחים כחולים. למה, למה? כי זה יפה. שקויה. אתה גם לא יודע. רק התרגלת. אם היית במכוכב אחר, לידי כל דבר היית רואה פה, היית מתעלף. וכל אחד סיבה בתור המיוחד, וכן הצמחים. אל תשגיע ברופאים ובחכמי הטבע, אבל הם מסבירים שהם נתנו סיבה, אולי אחד מיני אלף. רוב הדברים הם לא יודעים להסביר, רק מעט. כמובן, גם על המעט הזה, יישר כוח גדול, ואף אשר נתנו, אין כן האמת הברור, כמו שידוע למי שיהם בדבריהם. זה לא מדעי מדויק.
כשהייתי בטירונות, אסור לשתות מים, משטר מים, משמעת מים, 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 מים. עושים מסע 20 קילומטר, שותים ממיר אחת. כל 15 קילומטר, עוצרים, שלושה חיילים, שותים ממיר אחת, כל אחד שליש ממיר. עכשיו אומרים לא, צריך לשתות 15 ליטר ליום. אז תחליטו חבר'ה. לא, המדע השתנה, השפויה. אז גם המדע הוא לא 100%. אז יודעים פירור, ואת הפירור הזה הוא לא ודאי, ואתה שואל אותי על המצוות האלוקיות שמתקנות את הנשמה, ואת הגוף אתה לא יודע להסביר, מה אני אענה לך? ואם הדבר הזה הוא בדברים הטבעיים, כל שכן בדברים אלוקיים ומצוות אלוקיות אשר חייב אדם לפעול, למה יעשה פעולה זאת ויעשה פעולה אחרת? לשחוט מן הצבא ומן העורף, ולמה פסח כך וכך ימים, ולמה זה ולמה כיפורים? זה אני צריך להסביר לך? דברים רוחניים ודברים גשים אתה לא יודע להסביר? כשם שלא נדע גופו בתוארו, למה הגוף בנוי ככה? למה יש הרבה בשר מאחורה? כי אתה מקבל בעיטה בישבן, זה לא כואב, אבל אין בשר קדימה, כשאתה מקבל בעיטה בברר, היא כואב. למה פה אין לך קריות? נכון, רוכבי אופנוע וכולו שמים לעצמם פה קריות. ולמה השם לא עשה פה מראש קריות, כמו שעשה אחורה? כדי שנשב קודם בישיבה, אז יש לך קריות. כן, בישיבה. אתה לא יודע להסביר. גופו ותוארו של האדם אשר הוא קיומו בעולם הזה, גם בעולם הזה לא נדע לשלמות. ואתה רוצה להבין בגבי העולם הבא? ואם לא היה נברא על זה התואר, לא היה לו חיותו ושלמותו הגופני שיהיה מקוים. כלומר, אתה לא יכול לומר, הוא נברא ככה כי זה ככה. לא נכון. תעשה שינוי קטן בגוף האדם והוא בבוץ. מסכן, תינוק, תולד, עם איזה מום. אוי ובוי, בוכים. אתה לא שם לב לשלמות העצומה של גוף האדם. כי אתה רגיל, רק כשיש מחלה, פתאום אתה רואה את החוכמה. אבל למה דווקא ככה ולא אחרת? למה צריך אחוז כזה של סוכר בדם, אם לא פיקוח נפש, ואחוז כזה של חומציות בקיבה, אם לא פיקוח נפש? לא יודע, ככה זה, ככה זה. ומכל שכן הפעולות האלוקיות, המביאות את האדם אל החיים הנצחיים, זה אתה רוצה להבין? נו באמת, איך אומרים במרוקו? קצת ענבה. אף אם לא נדע באיזה עניין ולמה עם בניין הזה, אין זה פלא שלא יודעים. והנה לא הייתה זאת שאלת החכמים שמחויבים אנחנו בתשובתם. לכן אמרתי, אנחנו בכלל לא חייבים להתייחס. אם לא שהיו נותנים לנו סיבות בכל הדברים הטבעיים בארץ, באדם ובצמחים, אם היית נותן לי תשובות בעולם הטבעי, פחות השאלה שלך אולי היא נכונה. ודבר זה לא נמצא, אתה לא יודע. אבל דרכי החכמים יודע תורה. ומצפוניה דרכי החכמים להסביר את המצוות של התורה, ומצפוניה סודותיה לא נעלים, אני לא אסתיר ממך, ובזה תעמוד על דרכי התורה. אני בכל זאת אענה לך, אבל אני לא אענה לך באופן שכלי, אני אענה לך אפי מה שסודות שגילו לנו הקדוש ברוך הוא. איפה הוא יענה? פרקים ו' ז' ח' ט'.
ארבע פרקים כדי להסביר את זה. זאת אומרת, שלושת הפרקים, וזין חט, זה ריכוך ארטילרי. ובפרק ת' הוא מגיע לעצם השאלה. אבל קודם הוא מפנה את הדרך. אני לא חייב לענות לך, אבל כל זאת אני אענה לך. אבל אני לא אענה לך פילוסופית. אני אענה לך את הסודות של הקדוש ברוך הוא גילה לנו. כן, מה? מה זה המילה הזאת במוצא? לא נעלים. לא, אני לא להעלים. איך אומרים בעברית להעלים? להסתיר. לא נסתיר ממך. אבל ויש מגיע לך סתירה, אבל בכל זאת. לא. לא נסתיר לך סתירה. לא נסתיר. נגלה לך בכל זאת. כי אתה יהודי, ואתה מהסניף. טוב, עד כאן. שכי מרגיזים.